רבותיי, אחיי ורעיי, תלמידיי החביבים, כך פתח ראש הישיבה את השיעור כללי. שיעור כללי זה שיעור חד שבועי, שבו יושבים כל תלמידי הישיבה מאות במספר אל מול ראש הישיבה ושומעים את השיעור המשובח והמלוטש ביותר. ובכן, ראש הישיבה פתח ואמר, אחיי ורעיי, אני רוצה למסור לכם הודעה בטרם אפתח את השיעור. השיעור שאמסור לכם היום אינו מקורי. לא עמלתי עליו, כשם שאני עמל ויגע על שאר השיעורים השבועיים, משום שהייתי טרוד מאוד בהנהלת ענייני הישיבה בשבוע האחרון. כל מה שאומר לכם עכשיו, ראיתיו, העתקתיו מתוך הספר שיעורי רבי שמואל, וזה מה שאני הולך למסור לכם עכשיו. אתם יודעים, להכין שיעור זה שעות של עמל וריכוז עד השעות הקטנות של הלילה. לא היו איתותיי בידי. כל השיעור היום הוא שיעור מתוך הספר שיעורי רבי שמואל, לא שלי. ובזאת פסק הרב מהתנצלותו והחל למסור את השיעור. בחור צעיר שישב בספסל האחרון שאל בלחישה את הבחור שלידו, אינני מבין מדוע הרב מתנצל. מדוע ראש הישיבה מתנצל? וכי יש פחיתות בכך שהשיעור נלקח מאיזשהו ספר? מה בכך? הוא חייב להגיד תמיד שיעור משלו? הבחור שישב לצידו ששמע את השאלה, כבר היה מרוכז בהקשבה לשיעור, ורק אמר לו פרצוף של אין לי מושג, אינני יודע, והמשיך להקשיב. אנחנו נעזור לאותו בחור מוטרד, שחפץ לדעת האם יש פגם וחיסרון בשיעור שמועתק מתוך ספר, או שמה זה משנה? שיעור שעמלת עליו, או שיעור שראית באיזשהו ליקוט או אסופה, מה רע בכך? בעזרת השם, אנחנו נוכל לענות לאותו בחור מסוף שיעורנו זה. סיפור שקרה, הוא מובא בשו"ת שבות יעקב בפתחי תשובה בסימן ר' מ' ו'. אדם ציווה לבניו לפני מותו כך. כל הנכסים יתחלקו בשווה בין ילדיי. אבל אתה בצלל, אם אתה תדרוש ברבים בבית הכנסת, אתה תקבל את הבית שלי. יתר על אחיך. כולם מקבלים בשווה, וגם לך יש חלק בשווה. יותר מכולם אתה תקבל, אם תדרוש ברבים בבית הכנסת. ארבע מילים. תדרוש ברבים בבית הכנסת. אמר ולא יסף. עצם האב את עיניו, ופנה לו אל העולם העליון. הבן דרש בבית הכנסת, בשבת, בפני הציבור, דרש בבית הכנסת. פנה אל אחיו במוצאי שבת ואמר, הבו לי את הבית. אתם יודעים, אבא אמר, שאם אדרוש בציבור בבית הכנסת, אני אקבל את הבית. יתר על חלקכם, חוץ מחלקי הרגיל. אמרו לו שני נימוקים למה אתה לא מקבל את הבית. דבר ראשון, זה לא דרשה. זה לא היה דרשה טובה בכלל. לא, זה היה משעמם. דבר שני, אתה בכלל לא הכנת. אתה פשוט מאוד העתקת מתוך ספר מוכן, הסתכלת באיזה ספר וזה מה שמסרת. לא לזה אבא התכוון. אבא התכוון שתעבוד.
שתשב ביום חמישי, מ-4 אחר הצהריים עד 11 בלילה, תפתח ספרים, תסתכל מקורות, ספרי ראשונים ואחרונים, ספרי שאלות ותשובות, תעמול, תשווה, תצליב מידע, תציב את השיטות, תבנה מהלך, תראה מערכה, תראה משהו רציני, תעבוד. אז תראה באיזה ספר, תעתיק, ואת זה תציג בפני הרבים. לא לזה הבא התכוון. רבי חברים יקרים, שתי טענות. טענה ראשונה, הדרשה לא טובה, טענה שנייה היא מועתקת. מה עושים איתם? אומר השבות יעקב, הטענה הראשונה היא אור ופרח, אין לה שום שחר. מה הם אומרים? לא דרשת טוב? על טעם וריח זה הוויכוח פה? אומר רבי, אני חושב שכן טענתי טוב. יש קריטריון ברור מה דרשה טובה ומה לא טובה? מהם הפרמטרים לבחינה האם דרשה היא טובה או לא טובה? ישנם אנשים שמשוכנעים שהדרשות שלהם הן מאוד טובות? ויהיו לציבור לא, ויש כאלה שלהפך. אי אפשר לבחון, אין פרמטר לבחון האם הדרשה היא טובה או לא טובה. הוא דרש? אין לכם זכות לומר להגיד, לא נראה לנו טוב, מי שמחם את הציונים? אבל הטענה השנייה קשה יהיה להתמודד איתה. מה הטענה השנייה? לא הכנת. אתה היית צריך לעמול ולעבוד. למה שיצטרך לעמול ולעבוד? מדוע? מה ההיגיון שנדרוש ממנו לעמול ולעבוד? ובכן, ישנו מושג שנקרא ברא מזכה אבא. בן מזכה את אביו. כאשר אדם נפטר מן העולם הזה, מצב החובות והזכויות שלו נקבע. אין לו אפשרות עכשיו לעשות אף מצווה. היה לך עשרות שנים לקיים מצוות? היה לך עשרות שנים חלילה לעבור עבירות, ברגע שאדם עוצם את עיניו בסוף חייו, נגמרת לו האפשרות להרבות זכויות. גמרנו. אדם בא פעם לרב בית הכנסת ואמר לו, בניי לא רוצים להגיד עליי קדיש. מי יעשה לי עילוי נשמתי? אמר לו הרב, אתה. תעשה עכשיו, אתה חי. תעשה לי עילוי נשמתך. לך לארון הספרים, תלמד משניות. תאמר תהילים. תתרום גמרות לבית הכנסת. תעשה עכשיו אתה. אל תסמוך עליהם. הם לא יעשו כלום. אתה בחיים שלך תעשה לעילוי נשמתך. אבל, ברגע שאדם מת, הוא כבר לא יכול לפעול שום דבר. כל עוד הוא היה חי, הלך עם ציצית כי יהיה מצווה. הניח תפילין כי יהיה מצווה. למד תורה כי יהיה מצווה. שמר שבת כי יהיה מצווה. ברגע שהוא מת, עולם הבא הוא עולם של גמול, הוא עולם של שכר, הוא לא עולם שאפשר לעשות בו מעשים טובים. ולכן, כאשר אדם מת, היחיד שיכול לעזור לו זה הבן שלו. בניו יכולים לעשות לעילוי נשמתו. לכן אתם רואים בנים שלומדים לעילוי נשמת אביהם משניות, לכן אתם רואים בנים שרואים קדיש לעילוי נשמת אביהם, שתורמים שס לבית הכנסת לעילוי נשמת אביהם, או אימם. מדוע? כיוון שבן מזכה את אביו. זיכוי מאוד מאוד גדול לאבא, זה כאשר בן לומד תורה לעילוי נשמת אביו. בן יושב, פותח משניות, ויושב ולומד כמה משניות לעילוי נשמת אביו. זה דבר כביר. אם הוא לומד יותר מזה, למד כמה סוגיות בגמרא, ודאי וודאי שזה עילוי נשמה אדיר לאביו בעולם העליון, ומעלים אותו ממדור למדור. ואם אביו היה בגהנום, הוא יכול לזכות ולהוציא את אביו מגהנום על ידי לימוד התורה שלו. פונים אם כן, מהסיפור שלנו, פונים האחים אל אותו אח ואומרים לו, מה אתה חושב, אחינו היקר? למה אבא אמר שאם תדרוש בבית הכנסת, הוא ייתן לך בית, הוא ייתן לך יותר מאיתנו? רק כדי שתדרוש. הוא חשב שבשביל דרשה תצטרך לעמול ולשבת כמה שעות ליד שולחן הכתיבה, ליד ארון הספרים, ולהכין דרשה בנויה. והכמה שעות לימוד הללו, הם יהיו לעילוי נשמתו. לכן הוא אמר את זה. ומה אתה עשית?
4.5 דקות עיינת באיזה אסופה, באיזה שיעור מוכן שמישהו אחר עמל עליו, ואת זה דרשת בבית הכנסת. לא לזה התכוון אבינו, יש לך טעות. אבינו התכוון שתעשה זיכוי אליו בעולם הבא. ברא מזכה אבא, בן מזכה את אביו. אומר למן, מה פתאום אומר להם הבן? אתם לא יודעים, זה לא הנימוק של האבא. אבי רצה לפתח את הביטחון עצמי שלי. הוא רצה שיהיה לי אומץ לדבר בפני תלמידי חכמים בבית הכנסת, לפני ערבית של ליל שבת. זה מה שהוא רצה. הוא רצה שיהיה לי את האומץ, ותמורת האומץ הזה הוא העניק לי את הבית. זה הנימוק. הוא לא רצה שאני אעמול ויכין. חברים יקרים, אני פונה עליכם. יש כאן ויכוח. האחים טוענים, מה שאתה עשית, לא תמורת זה מגיע לך הבית. כי אבא התכוון שתעבוד ותכין ותעמול, ועל ידי זה יהיה זיכוי לנשמתו. הוא טוען, לא, אבא התכוון בסך הכל לפתח את הביטחון עצמי שלי. מה עושים? זה נקרא, חברים יקרים, לשון מסופק. לשון מסופק זה לשון בלתי ברור. האב מאוד קיצר בלשונו. 4-5 מילים. אם ידרוש בציבור בבית הכנסת. משפט קצרצר. הוא לא פירט ואמר, ידרוש בציבור כדי שיהיה לי עילוי נשמה מעמל תורתו. הוא גם לא אמר, ידרוש בציבור כדי לפתח בו את הביטחון עצמי. הוא אמר משפט קצר שנתון לפרשנות לכאן ולכאן. זאת הבעיה. אתם יודעים מה התשובה? אם האחים הללו יכולים לברר על ידי עדים שבאמת האח שלהם לא הכין, ידם תגבר. אם הם יכולים להביא עדים שהעידו, ראו, הם מעידים על מה שהם ראו, שמה? שהאח הזה העתיק מספרי אסופות, ליקט מאיזה ספר מוכן ולא הכין, הבית לא יינתן לו. ומדוע? משום שיש כלל המוציא מחברו עליו הראיה. אם אני טוען כלפי אדם זר, העת שנתון בכיס חולצתך הוא שלי ולא שלך, ונבוא לבית הדין, אני אצטרך להביא עדים שהעת הזה שלי, ואם לא אצליח להביא עדים, העת יושאר אצלו. למה? כי חזקה שמה שתחת יד אדם שלו. אם זה נמצא אצלו, סימן שזה שלו. אם הוא יגיד שהעת שנמצא בכיס חולצתי הוא שלו, הוא יצטרך להביא עדים. הכיסאות שבבית שלך הם שלך. הקורסה שאתה יושב עליה עכשיו וצופה, היא שלך. ואם מישהו בא ואומר, היא שלי, הוא צריך להביא ראיה. כי אתה קנית אותה. היא שלך, אצלך בבית. מה הוא טוען? לקחת, גזלת את זה ממני. שאביא ראיה, זה הרי אצלי. מי מוחזק בירושה? כל היורשים בשווה, כל האחים בשווה מוחזקים בירושה. מגיע עכשיו אח, אותו בצלאל, ומה אומר? אני רוצה להוציא מתפוסת הבית, להוציא מכם את הבית כי יש לי הבטחה. אתה בא להוציא. מי אמר שאבא התכוון למה שאתה חושב? אולי באמת אבא התכוון למה שהאחים חושבים? יש פה ספק שקול. הם אומרים שאבא התכוון שתעמול ותכין. אתה אומר שאבא התכוון רק לפתח את ביטחונך עצמי. מה עושים שיש ספק? משאירים את הנכסים אצל מי שמחזיק בהם. כמו שבעל העת שאני תובע ממנו את העת, ישאירו את העת אצלו עד שאני אצליח ויוכחה, כך גם הבית נשאר בחזקת כל האחים, ורק אם אותו אח בצלאל יצליח להוכיח את כוונת האב, רק אז הוא יקבל את הבית. והוא הרי לא יצליח, משום שמשפט האב היה קצר וסתום, ולכן הוא לא יקבל את הבית. טענתם של האחים ניצחה, אבל שימו לב, כל זה במידה, והאחים מביאים עדים שראו שהאח הזה לא הכין, אלא הציץ בספרי הסופות. אבל אם הם לא מצליחים להוכיח זאת, הם לא יגברו. אם אין להם הוכחה, אם האח הכין או לא הכין. וישנו ויכוח, והפעם הוויכוח הוא אחר.
הם אומרים, מטיב הדרשה שלך ניכר שזה לא דרשה של עבודה עצמית. ישבנו בדרשה שלך. היא לא משובחת והיא לא איכותית, וזה נראה שאתה העתקת את זה מאיזשהו מקום. יש לכם עדים? מישהו צפה שהוא לא מכין? לא. תריסי הבית היו מוגפים, ואיש לא ראה מה עושה אותו אח בצלל בתוך הבית. במידה ואין להם הוכחה, וכל מה שמתואנים שהוא לא הכין מבוסס על התרשמותם מטיב הדרשה, זה חלש בידי. כי מה הוא יכול להגיד ומה הוא טוען? הכנתי. הדרשה שאתם שמעתם ממני היא דרשה אחר ההכנה. היא דרשה שיגעתי עליה שעות. זה לא נשמע שיגעת. ואני אומר לכם שכן יגעתי. והם לא מצליחים להוכיח. במידה והם לא מצליחים להוכיח, מי אתם שתבואו ותתנו פרשנות לדברי האב שאמר במפורש לתת את הבית לאותו אח שידרוש בבית הכנסת? ולכן, הבית כן יינתן לאותו אח שדרש. לסיכום, במשפט קצר, אם יש להם עדות שהוא לא הכין, ידם תגבר. מדוע? כי הם מוחזקים, והוא בא להוציא מהם, וכאשר יש פה סברות לשני הצדדים, אנחנו מייחסים את הניצחון אל המוחזקים. אבל, אם הם לא יכולים לברר את טענתם על ידי עדים, לא ראו, הם טוענים על פי טיב הדרשה שהייתה בלתי מוכנת על ידי עמל, והוא טוען שכן עמלתי, במקרה כזה הבית כן ינתן לו, מכיוון שאין להם את הסמכות לתת פרשנות לדברי האב, שבסך הכל כתב לתת את הבית לבן בצל אם הוא ידרוש בבית הכנסת. מה שכן ניתן לעשות, זה לבחון אותו האם הוא בר הכי, פירוש, האם הוא אדם שמסוגל להכין דרשה. יש אדם שתכניס אותו לחדר מלא ספרים, וגם אם תיתן לו תוכנה עם עשרות על אספי ספרים, תשים אותו בחדר, הוא לא ידע איך להכין סוגיה. אין לו את האפשרות לעשות את זה. יש אדם שיש לו את הניסיון, והוא יודע, לומדים גמרא, אז אחרי שלומדים מסתכלים בתוספות, יש דבר שפונים אל הראשונים, ישנם נדונים שפונים אל האחרונים, הוא פונה אל פסיקת הסוגיה, הוא יודע איך לשוט בים הזה. הוא יודע איך להתנהג, יש לו את הניסיון, יש לו גישה להכנה. אפשרות לפתור את המצב השני, כאשר אין להם עדות שהוא לא הכין, והוא טוען שכן הכנתי, זה לראות האם הוא מסוגל להכין האיש הזה. תן לו דף גמרא, תפתח לו. תלמד ותבנה על זה פלפול, תבנה על זה שיעור. אם הוא מסוגל, אז אנחנו באמת ניתן לו את הבית, כי הוא טוען שהוא הכין, והוא הוכיח שנתנו לו סוגיה אחרת, הוא באמת הצליח להכין אותה. אבל אם אנחנו ניתן לו והוא לא מצליח על פי סוגיה לבנות כאן מהלך, הוא לא מצליח לסדר פה מערכה, לראות איך מכינים פלפול בצורה מסודרת ישיבתית, במידה כזו אנחנו לא נוכל לקבל את הטענה שלו שהוא הכין את השיעור בביתו. נחזור לסיפור הפתיחה שלנו. ודאי וודאי אם כן שיש יתרון ומעלה לשיעור שהוכן על ידי עמל והגיעה, הוא מובנת התנצלותו של ראש הישיבה. שמחתי ללמוד אתכם חברים, נתראה בסייעתא דשמיא בשיעור הבא, בסוגיה הבאה. ברוכים תהיו.